שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. למי שלא מכיר, לי קוראים דורון. בכל יום שלישי אני מעלה סרטון בנושא אחר שקשור לשפה העברית. אני מזכיר לכם, לכל סרטון יש כתוביות בעברית ואנגלית. היום אנחנו הולכים לנתח סצנה ביחד מסרט שנקרא מכתוב. זה סרט ישראלי שמאוד מאוד הצליח. והיום אנחנו נראה סצנה קצרה ביחד ממנו ונראה מה קורה שם בעברית. אז יאללה, בואו נתחיל. הסרט מספר על שני עבריינים ישראלים שעובדים אצל עבריין יותר גדול, הם כמו חיילים של אותו עבריין, והם לוקחים מהן דמי חסות, פרוטקשן, מכל מיני מסעדות, מה שהם קוראים לו פדיון. הם באים לקחת פדיון מכל מיני עסקים. בסצנה שאנחנו הולכים לראות עכשיו מתואר מצב שהם נכנסים למסעדה בירושלים, ובמסעדה לקחת פדיון ממסעדה, וכשהם הולכים לשירותים באותה מסעדה יש פיגוע. מה זה פיגוע? פיגוע זה מתקפת טרור, זה פיצוץ בתוך מסעדה או בכל מקום אחר. לצערנו זה דברים שבאמת קרו בישראל במציאות, אבל פה אנחנו רואים את זה כחלק מסרט. אז אותו צמד עבריינים שבא לקחת את הפדיון, קורה מה שקורה שם במסעדה, ואז הם באים לעבריין היותר גדול מהם ורוצים להגיד לו שהם פורשים מן העולם הזה. אז בואו ננתח את הסצנה חלק אחרי חלק ונראה מה המשפטים שיש שם. סטור, אתם הייתם שם בזמן הפיצוץ? איפה הפדיון? בטח אצל קדאיב. יש לנו שני ביטויים בערבית, אללה יוסטור ואנה ערף. מי שלא ראה, עשיתי וידאו על מילים שהגיעו לעברית משפות אחרות, וכאן יש לנו שני ביטויים שמגיעים אלינו מערבית, כמו הרבה מילים שיש לנו בעברית המודרנית. בסרט הזה רוב הדמויות הן מזרחיות, זאת אומרת שמגיעות מעדות המזרח, יהודים שחיו במדינות ערביות, והרבה מהם עדיין או מדברים ערבית או שימרו חלק מהביטויים שם. גם אם הם לא נולדו במדינות האלה, הערביות, אבל עדיין הם באות ממשפחות שדיברו את השפה הערבית, ולכן בסרט פה יש הרבה מילים שמגיעות מהערבית. אז אללה יוסטור זה אומר אלוהים ישמור. אומרים את זה שקורה משהו רע, משהו לא טוב, זאת אומרת אלוהים ישמור עלינו, אלוהים יגן עלינו. והביטוי השני שיש לנו פה זה אנה ערף. אנה ערף אומר בערבית אני יודע. אבל שאומרים את זה בעברית, מתכוונים אני לא יודע. מישהו אומר לך למשל, אתה יודע מתי משה הולך להגיע? אנה ערף. כוונה, מאיפה אני יודע? אני לא יודע. אז שאומרים אנה ערף זה אומר אני יודע, אבל הכוונה היא בעצם אני לא יודע. אני לא יודע את מה שאתה רוצה להגיד. קדאיב, הבן אדם שמדברים עליו פה בסצנה הזאת, זה שם של בן אדם שהיה איתם חלק מהלקיחה של אותו פדיון שמדברים עליו. איך זה אתם יצאתם בלי שריטה? כאן קסלסי אומר יצאתם בלי שריטה. מה זה אומר יצאתם בלי שריטה? זה נראה שאתם שלמים לחלוטין, שלא קרה לכם כלום. לא נפגעתם בכלל. אז הוא תוהה איך זה הגיוני שהייתם בפיגוע, אבל אין עליכם שום סימן. יצאתם בלי שריטה. לפעמים אנחנו מציינים את זה אחרי שמישהו עבר תאונת דרכים, אז אומרים היה לו נס, הוא יצא מהתאונה בלי שריטה. זאת אומרת, לא קרה לו כלום. אנחנו רוצים לעזוב. מה זה לעזוב? למה, מה זה פה חוג? פה הוא אומר לו, מה זה פה חוג? עכשיו, חוג זה קונספט מאוד פופולרי בתרבות הישראלית. חוג זה פעילות של ילדים אחרי בית הספר. כדורסל, שחייה, בלט, ציור, או כל מיני דברים אחרים.
שילדים עושים אחרי שהם חוזרים מבית הספר. אז מה שהוא אומר להם בעצם, זה לא חוג פה, אתם, אם לא שמתם לב, אתם עובדים אצל עבריין, אי אפשר פשוט לקום וללכת, אתם נשארים פה. אני אומר לך, אנחנו לא כתמול שלשום. זה מכניס אותך לפרופורציות דבר כזה. אני כל הזמן רואה מול העיניים שלי עכשיו מראות של דם. סטיב אומר לו, אנחנו לא כתמול שלשום. זה ביטוי בעברית מאוד גבוהה, שזה פתאום מפתיע לשמוע את זה מעבריין שאומר פתאום אנחנו לא כתמול שלשום, אבל זה ביטוי שבא להגיד אנחנו לא אותו דבר כמו שהיינו. קרה לנו משהו ואנחנו השתננו בעקבות זה. זה ביטוי שמגיע אלינו מהתנ"ך. אני אשים לכם פה את הציטוט מאיפה שזה על המסך, מאיפה שזה מגיע אלינו בתנ"ך. אבל זה ביטוי שאנחנו פחות נשמע אותו בעברית יומיומית, אלא יותר בעברית כתובה או עברית ברמה גבוהה. אנחנו לא כתמול שלשום. תצאו לחל"ת. אתם לא עוזבים, אתם נחים. תתאווררו, תחזרו נדבר. כאן קסלסי אומר לסטיב שני דברים. אחד הוא אומר לו תצאו לחל"ת, והשני זה תתאווררו. אז חל"ת זה ראשי תיבות של חופשה ללא תשלום. כוונה, תצאו קצת, תנוחו, אחר כך נראה מה קורה איתכם. איפה אנחנו פוגשים את המילה הזאת חל"ת? קודם כל פגשנו את זה הרבה בקורונה, שעובדים יצאו לחל"ת, חופשה ללא תשלום, ומחכים שבשלב כלשהו הם יחזרו לעבודה. ולפעמים אנחנו פוגשים את זה בעוד מקרים, כמו בשוק העבודה, עובד רוצה לקחת חופשה ארוכה מהעבודה שלו, אז הוא לוקח חל"ת, חופשה ללא תשלום. הדבר השני שקסלסי אומר לסטיב זה תתאווררו. תתאווררו, הכוונה מלשון אוויר. זה כזה סלנג תנשמו קצת אוויר, תצאו החוצה, תירגעו קצת מהפעילות שלנו פה ואחר כך תחזרו. איפה אנחנו יכולים לפגוש את זה? גם למשל מישהו אומר אני חייב להתאוורר, אני חייב לצאת לחופשה, הכוונה, אני חייב לקבל קצת אוויר מהמציאות שאני נמצא בה ביום יום. אתה אוכל את זה? אי אפשר להמציא דבר כזה. כן, הם גם לא מספיק חכמים אלה בשביל לשקר. ודבר אחרון שיש לנו, הוא אומר לו, אתה אוכל את זה? הכוונה אתה אוכל את זה, זה סלנג האם אתה מאמין לזה? אתה מאמין למה שהם סיפרו לך? עוד דרך אפשר להגיד את הדברים, אתה קונה את זה, כוונה באותה משמעות, האם אתה מאמין, האם זה נשמע לך הגיוני, מה שהם סיפרו עכשיו. עוד סיטואציה שאנחנו נתקלים במילה אוכל, למשל בסלנג, זה שמישהו לא מבין איזו סיטואציה מסוימת, לא מבין בן אדם מסוים, הוא יכול להגיד, אני לא יודע איך לאכול את זה, זאת אומרת, אני לא יודע איך להתייחס לזה, אני לא מבין מה צריך לעשות. ויש לנו עוד הרבה סלנגים שקשורים במילה אוכל, כמו למשל לאכול את הראש. כוונה שמישהו מדבר בלי סוף, מדבר, אז אפשר להגיד לו, די, אתה אכלת לי כבר את הראש, או אתה אוכל את הראש. כוונה שאתה מדבר יותר מדי בלי סוף. אז זאת הייתה הסצנה שלנו, אני מקווה שזה עזר לכם להבין קצת מילים נוספות, עוד ביטויים בעברית, עוד סלנג, ואם אהבתם אני מזמין אתכם לעשות לייק לסרטון וכמובן להירשם. אז זה היה הסרטון ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי!